דלת! שכחתי, כן. גלגל אחד, אני צריך למתוח שם את זהו, טיפה על הצד, נכון? כן, אני רואה, אתה נמוך שם. כן, אבל זה יש שם גומיות כאלו, או לא, שמתי חוט כזה, איך הוא נקרא? דברו עם עשן? יאללה, עם עשן. משקפיים. וואו, הוא כבר התרומם, ראית? ראית, הרוח, לתוך הרוח. כן. הוא התעלם. והוא התרומם לי, ראית? איפה? יש שם מלא מקום, זה שליש. כן. זה אתה? יש שובב, רגע. לא, חשבתי רק אתה לבד. הוא עם המצלמה, סליחה. לא, חשבתי אורן לקח את השלט. לא, רציתי לצלם שאתה נמוך עם עשן. אוקיי. רגע, אני נוחת. איזה עשן שמים אצלם, איזה עשן. חבל על הזמן, לא, בא בפלייביי מאוד יפה, זה שווה תמונה. אבל סגרת עכשיו. לא, כשאני מוריד אז אני פחות זה. אוקיי. סליחה. אמרתי לך שזה יעשה לי מצב רוח, אני לא נוסע צפונה בלי מצב רוח. היה לי סוף שבוע מדהים. מה? איזה יופי. נראה לי שנגמר הדלק, או לא יודע מה. עכשיו סגרתי עשן. גודל ממש מרשים אתה יודע. מה עמותת כנף? 3.10. גם לא חשוב. כן, גדול, ענק. הוא יותר גדול מה... מה בנית? אוסטר. אוסטר הוא רבע. רבע. הלו. רוצה קצת אורן? נחל גדול מה? לעשן? גם 800 לדעתי, אוקיי. CC, ולא מילאתי אותו עד הסוף. אני חיביתי, יש עוד. כן, הבנתי. רוצה קצת אורן? לא, אני נהנה להסתכל עליך. שיבוא לי אני אגיד, אבל אני נהנה להסתכל עליך. טוב, יאללה, בוא נגמור את העשן, מה? ועשן קנית? זה משה נתן לי, אני לא מצאתי בארץ. יש לי סולר, אבל לא, זה לא סולר. משה נתן לי עשן שהוא קנה. יש להשיג איפשהו? פעם אמרו לי שאצל סאפרשטיין. ניסיתי, שאלתי אותו. אין לו? כל ה-3Ds לא מינהם לוקחים משם. כי עכשיו קניתי אצלו את הרדליין. לא, אתה חייב לבוא עוד אחד כזה.
אתה רוצה אחר כך עם דגל לראות? יש לי פה את הדגל, אתמול עשיתי. תבוא כזה, כזה. רגע, אל תבזבז את העשן. בגובה הקודם. כן, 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 אני ארד. ציר מסלול, ציר מסלול. זה היה טוב? אתה רואה את המצלמה הקטנה על הכובע שלי? מה? את המצלמה הקטנה על הכובע שלי, אתה רואה? אני רואה, כן. ה-FPV הזאת, אתמול היא הייתה בתוך הטיסן, צילמתי. זה רואים טוב? אני צריך להוריד את זה, זה כרטיס זה זיכרון. FPV, כן. כן. והיום אני מפה מצלם, נראה מה יצא. טוב, יש פה כמה תמונות יפות, אני אשלח לך. זהו, נגמר העשן נראה לי. מה, איזה יפה. טפו טפו טפו, חמסה חמסה. מדהים. כיף, כיף, כיף. רק להרכיב ולפרק זה לוקח זמן, אבל יורד עם חוץ מזה... ענפים? לא, נראה לי היום עם הרוח, ראית כשהמראתי? קודם כמה קליקים בגז לפני המראה, אז הרב עלה. אחד הפרויקטים היפים שלך. מוצלחים. כן, רק אני חייב בשבילו, זה... מה? טריילר, מה זה? האמת שאני בא איתו לשומרת, אז אני לא מוריד את ההגה גובה, אבל אני בא איתו לבד, אז אין בעיה. מה לך בקאיה, מה? לא, אבל ראית, זה הגה גובה אני מפרק. בלי פירוק, אז... אני גם צריך להביא את הוואקו, אני לא נמצא זמן לבוא לפה. ראית את הלייסיינדר, איך הוא נקרא, של משה? ראיתי מה ששלחת לי בתמונה. לא, תראה אותו, הוא פה, הוא בקרון, הוא ממש יפה. הוא בגודל הזה, מה זה? קרון שלך, משה. איזה מנוע? דילי 55. אופיר, התקבלתי לצוות? אופיר, התקבלתי לצוות? יהיה מ-70 עם סטארטר, איזה כיף! וכמה זמן לא הטסתי אותו, וואלה מלא. קצת הטסתי אותו בשומרת, אבל תקשיב, כל השנה האחרונה לא הטסנו כמעט. ונהדר. איזה כיף. פשוט כיף. בוודאי. אני יודע, בטח.